היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז אני בבית עכשיו, בדיוק יצאתי מהמקלחת לפני איזה 10 דקות, והאמת שהספקתי כבר מלא דברים. הייתי בדואר, ניקיתי את החדר, החלפתי מצעים, מצעים נקיים, איזה כיף זה הרגשה של מצעים נקיים ומקלחת. עשיתי כביסה ועכשיו אני פה לצלם לכם קצת ולוג, לפטפט איתכם, כי אני מרגישה שמלא זמן לא צילמתי. היה לי שבועיים די עמוסים. עכשיו כן עלו סרטונים, אבל לפני כן היה לי זמן, ובאמת יצא שצילמתי איזה 5 סרטונים ברצף וערכתי והעליתי ושכחתי מזה. אז כאילו אני מרגישה שבשבועיים האחרונים בכלל לא צילמתי כלום ולא דיברתי איתכן, כי היה לי קצת עומס. אז עכשיו אני פה לפטפט איתכן. האמת שגם יש לי כמה דברים שקניתי שבא לי להראות לכן מגרון, כמה דברים ממש יפים, ועוד משהו שקיבלתי מ-SR Cosmetics שאפילו לא פתחתי עדיין. כאילו אתן קולטות כמה הימים האחרונים היו עמוסים שלא הספקתי אפילו לראות מה יש לי פה בחבילה. אז כבר אני אראה מה זה, מה הגיע. זהו, חוץ מזה, מה זה, שמחתי שנהניתן מהגרלה שעשיתי לבית ספר, שמלא בנות השתתפו. יהיו עוד הגרלות סופר שוות, אני עוד לא יודעת אם זה ביוטיוב, באינסטגרם, גם וגם, נראה, אבל תמשיכו לעקוב, כי הולכים להיות שם מוצרים ממש שווים, של אופרה קוסמטיקס, של אסר קוסמטיקס, דברים שווים. בקיצור, כדאי לכן לעקוב ולהישאר מעודכנות, זה יעלה ממש בקרוב. ויאללה, בואו נראה מה הגיע מ-SR. טוב, שמתי את המצלמה שיהיה לי נוח כזה לראות. קיבלתי פה את הקרם שהם קוראים לו האמבולנס של האור. כבר אני אפתח לראות איך זה נראה מבפנים, אבל זה קרם טיפולי להרגעת האור, בין אם זה גירודים, אקנה, כוויות, כאילו הכל הכל הכל, הקרם הזה מיועד לכך. בואו נראה מה ככה כתוב על האריזה. להפחתה מיידית בדמויות האור ושיקומו. מרכיביו העיקריים: שמן זירי קנאביס המכיל חומצות אמינו וויטמינים התורמים למראה אור בריא, אנטי אוקסידנט פעיל ומוכח הנמצא כמרכיב פעיל בין העצב לשריר וחשוב במיוחד. בקיצור, מלא מלא דברים יש פה: ויטמין E, ויטמין B5, אומגה 3, שמן מקדמיה. בקיצור, נראה לי כל הדברים הטובים שיש הם שמו בקרם הזה. אני כעיקרון לא צריכה עכשיו, כי האור שלי לא מבורא, אז זה נראה ככה. מתה על האריזות של אסר. והמחיר הוא 318 אצל קוסמטיקאיות. אפשר להשיג את זה בעצם רק אצל קוסמטיקאיות שעובדות עם החברה, לא בפארמים ודברים כאלה. אז אני בהחלט אנסה אותו בהמשך. תכלס, גם אם נשרפים קצת ודברים כאלה, אז זה קרם שהוא עושה את העבודה. ועכשיו בא לי להראות לכן, האמת שזה ממש 3 פריטים שקניתי בגון, והייתי בבאר שבע, וראיתי שם כמה דברים חמודים. כאילו תמיד אפשר למצוא משהו בגון, יש ימים שיותר, יש ימים שפחות. אז אני ככה מצאתי 3 פריטים שאהבתי, אני אראה לכן, רגע, אני אוציא את זה מהשקית. וראיתי גם שגונג פתחו אתר, אז אני זוכרת שפעם זה היה רק בבאר שבע, ובגלל שאני כאילו מערד, אז הכרתי את החנות כבר לפני המון שנים. ועכשיו נראה לי הם פתחו עוד סניפים, אני לא יודעת אם רק בדרום או שהם התרחבו, אני יודעת שיש גם באשדוד בביג. אבל הם פתחו אתר, אז כאילו, אין, הכי חכם שאפשר לעשות היום זה לפתוח אתר, כי כולם מזמינות מהאינטרנט. טוב, אני אראה לכן מה אני קניתי. אתן יודעות מה? אני גם אמדוד לכן כבר. רגע, שתראו איך זה על הגוף. יש פה את הגופייה שהיא בצבע כסוף כזה, היא טיפה מנצנצת במציאות. אני לא יודעת אם זה עובר במצלמה, אבל ממש עדין, כאילו, והיא סרוגה כזאת. גופייה רופפת, כבר אני אמדוד לכן, היא עלתה 35 שקלים. והפריט השני שקניתי זו חצאית שחורה, פשוט באמת חצאית שחורה רופפת שהיא סופר קלילה לקיץ, וזה ממש כיף. האמת שפה בקשירה של החצאית יש את הצדפות האלה, אז נראה לי שאני אוריד את זה, זה פחות הקטע שלי, כאילו זה קצת מגביל, זה נותן איזשהו מראה יותר זרוק, לא יודעת, אני פחות מתחברת. בקיצור, אני אגזור אותם, זה ממש כאילו אפשר לגזור את זה בקלות, כי זה על חוטים כאלה, אז אני אגזור את זה. והמחיר שלה הוא 40 שקלים, שזה ממש שווה, היא כלילה, היא בצבע שחור, היא תהיה לי שימושית באמת למלא מלא לוקים. והפריט השלישי שקניתי זה גופיית סבא שחורה, שכבר קניתי אצלם את הגופייה הזו בצבע ירוק, ירוק פיסטוק, אם אתם זוכרות, הראיתי את זה באחד מהעולים, ו
כולכן שואלות אותי תמיד על הגופייה הזו. זו גופייה כל כך פשוטה, היא עלתה 20 שקלים, ואז כשקניתי לא היה פשוט בעוד צבעים במידה שלי, ועכשיו ראיתי רק בצבע שחור. אם היה עוד צבעים אני הייתי לוקחת בלי לחשוב פעמיים, אבל היה רק בשחור, אז לקחתי בשחור שיהיה לי צבע ניטרלי. וזהו, בואו אני אמדוד לכן רגע את החצאית עם החולצה הזו. הגופיית סבא אני לא אמדוד כי זה גופיית סבא, וכנסו לאינסטגרם שאני בא לכן לראות איך הירוקה יושבת עליי. רגע, אני כבר חוזרת. כן, אנחנו נתעלם מהשקית זבל שעוד לא הספקתי לזרוק, תכף אני אלך לזרוק אחרי שניקיתי את החדר. אבל תראו איזה יפה זה, זו החצאית, תראו איזה כלילה ויפה היא. כמו שאמרתי, את זה אני הולכת לגזור, זה נראה לי פחות יפה. וזו הגופיה, רגע, אופה, ככה, שלא יראו את הכתפיה מתחת. זו גופיה סרוגה, כן, אני ממש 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 אוהבת את זה אפילו ככה, ביחד. והגופיה מהממת, היא כל כך פשוטה, אבל כל כך יפה, שאפשר גם לשים אותה ליציאה. שלושת הפריטים עלו לי ביחד 90 שקלים, כאילו, זול ממש. טוב, אני הולכת עכשיו לחזור לבגדי בית, ונראה לי שאני הולכת לאכול משהו, עדיין לא אכלתי שום דבר, ואני אחזור אליכן עוד מעט. טוב, מפה לשם, במקום להחליף בגדים, ישבתי לצלם לכן סרטון בואו להתארגן איתי, כי האמת שככה רציתי לדבר איתכן על כמה דברים חדשים שאני עושה. האמת, מי שעוקבת אחריי באינסטגרם כנראה כבר יודעת. חוץ מזה, אני שכחתי להתייחס למשהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו הגענו ל-4,000 מנויים, איזה כיף, זה כל כך מרגש, כל כך כיף שהקהילה שלנו ככה גדלה. אתן לא מבינות כמה שזה עוזר להמשיך ליצור תוכן כשאת רואה שעוד אנשים נרשמים, אז אני יותר מאשמח שאם אתן לא רשומות תירשמו. וחוץ מזה, תגידו, מי ראה את הלוציפר? אני כאילו הייתי מכורה לארבע עונות האחרונות, חיכיתי, כל כך כל כך חיכיתי לעונה החמישית, שקצת הרזבה אותי, אני חייבת לציין. טוב, קודם כל סיימתי אותה, בשישי בערב התחלתי לראות, שבת כבר סיימתי את העונה, כנראה בגלל שהיא הייתה מאוד קצרה, אני יודעת שזה החלק הראשון, אני לא הבנתי כאילו מתי החלק השני אמור לצאת, האם החלק השני זה כאילו נחשב העונה השישית שאמרו שזה העונה האחרונה, לא יודעת, לא ממש הבנתי. אבל כן, כאילו, הייתה עונה קצת יבשה, כאילו, יחסית למה שהיה בעונות הקודמות. פרק 4 מיותר לחלוטין, השחור לבן ממש מיותר. אני לא אעשה ספוילרים, כאילו, למי שלא ראתה. אבל קצת התאכזבתי, תגידו לי מה אתן חושבות, אולי זה כאילו בגלל שכל כך כבר חיכיתי שזה יצא, אז בגלל זה, לא יודעת, גודל הציפייה, גודל האכזבה. אני לא אגיד שכאילו ממש לא נהניתי מהפרקים או משהו כזה, קודם כל לראות את לוציפר, את השחקן כאילו, תום. זה כבר עושה לי טוב בנשמה, טוב על הלב. כן, מישהי פה גם צופה בלוציפר, אני רוצה שתגידו לי מה אתן חשבתם, אם זאת רק אני, או שזאת לא רק אני, גם אתן מרגישות ככה. תגידו לי למטה בתגובות, אני מתה לשמוע. וזהו, נראה לי שאני אמשיך את הוולוג קצת יותר מאוחר, אני צריכה ללכת להוריד כביסה ולהפעיל מכונה חדשה, אז כן, דברים לא מעניינים, אז אין לי כאילו מה לצלם לכן. אותי מורידה כביסה, שמה כביסה, תולה, לא מעניין, אז אני חוזרת אליכן קצת יותר מאוחר. בוקר טוב ליום חדש. וואי, האמת שאתמול לא המשכתי את הוולוג כי לא היה לי מה לצלם וגם לא היה לי כוח. אז עכשיו קמתי ואיזה חום, אימאלה, איזה ימים חמים וקשים. אני מרגישה שהפנים שלי משתגעות, הן נהיו נורא שומניות ויצאו לי פצעים פה ומלא לבנים כאלה, הפצעים הלבנים שאי אפשר לפוצץ כל כך, אז כאלה. ואני מרגישה שהפנים שלי משתגעות, והאמת שעכשיו התחלתי להשתמש במוצרים חדשים לפנים שאני מקווה שאולי ככה יאזנו לי את זה טיפה. זה מוצרים של חברת קירינס, הוא הגיע עכשיו לישראל לרשת בי ונתנו לי ככה להתנסות בשלושה מוצרים, שזה מוס, פילינג וקרם. אני תכף אפרט על כל אחד, נלך לעשות ביחד, עוד לא עשיתי את השינרת בוקר שלי. המוצרים הם על בסיס חומרים טבעיים ובינתיים אני מרוצה, אבל אני אמשיך להשתמש בזה עוד ואני אעדכן אתכן בהמשך גם מה אני חושבת. יאללה, בואו נלך לשטוף פנים.
אני מתחילה ממוס אוורירי לניקוי הפנים, הוא מסיר את האיפור, מרגיע, מנקה. אני חייבת לציין שזה אחד המוסים היותר טובים שהשתמשתי בהם, באמת מרגישים איכשהו מנקה טוב טוב את הפנים, והוא מתאים לאור רגיל עד מעורב שמן. אני ממשיכה לפילינג שהוא מתאים לכל סוגי האור, הוא בעל מרקם קרמי ללא גרגירים, אז הוא מתאים גם לאור רגיש. הפילינג עוזר לקילוף של תאי האור המתים, הוא מעודד את ההתחדשות של התאים ומעניק לאור מראה מת. אתם תרגישו את זה ממש אחרי השימוש בו, ואני לא משתמשת בפילינג כל יום, אלא פעמיים בשבוע. אני משתדלת שזה יהיה בתחילת השבוע ובסוף השבוע, שיהיה ככה מרווח. ואחרי שסיימתי עם הפילינג, אני עוברת לשלב האחרון, שזה קרם לחות להגנה על האור. הוא במרקם ממש קליל, לא מרגישים אותו כבד על האור, וגם כן מעניק מראה מת ומכווץ את הגבוביות. וואי, אין הרגשה יותר כיפית מלטפח את עצמנו. באמת, היה תקופה ממש שהזנחתי את עצמי בתקופה האחרונה, אבל זהו, חזרתי לזה בכל הכוח, כי אני באמת רואה איך זה משפיע על אור הפנים שלי, ואני לא מוכנה לזה, גם אם אין לי זמן, צריך למצוא את הזמן ולטפח, זה כל כך חשוב. והאמת שהמוצרים האלה שהראיתי לכן, אמנם אני לא משתמשת בהם הרבה זמן, אבל מהפעם הראשונה שהשתמשתי, הרגשתי שזה מוצרים טובים. המוס הזה באמת זה המוס הכי טוב שהשתמשתי בו אי פעם. מרגישים איכשהו מנקה, באמת, אני לא צריך להסביר את זה, הוא ממש ממש טוב. כאילו כתוב שהוא מנקה ביסודיות, אז באמת אני מרגישה שהוא מנקה ביסודיות. הפילינג, כתוב שהוא משאיר אור מת, ואיך שאנחנו מנגבות את הפנים, את כבר מרגישה שהאור מת. כאילו מה שכתוב זה עושה. ואם אתן רוצות לנסות גם, אז יש לי בשבילכן קוד קופון של 10% הנחה, אני אשאיר לכן הכל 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 בתיבת המידע. ועכשיו אני רוצה להראות לכן, אני אתמול שכחתי שאני גם רכשתי מכנס בזרה, ושכחתי להראות לכן אותו. אתמול הראיתי לכן את הדברים שקניתי בגונג, ושכחתי לגמרי מזרה. האמת שקניתי שני מכנסיים, ובגלל שלא מדדתי אחד לא טוב, אז אני אראה לכן את זה שטוב, ועל השני אני אקח זיכוי. יאללה, אני אמדוד לכן, רגע. טוב, אז אלה הם המכנסיים, שכמובן צריכים גיהוץ דחוף לפני שאני אלבש אותם, אבל עבד מה זה קליל, זה מכנס הכי הכי קליל שיש, מעוברר, הצבע שלו בז'י, אז ככה שהוא יתאים לי להכל, והמחיר שלו עוד יותר כיפי, כי הוא עלה לי 60 שקלים במקום 170 עכשיו בסיילים של זרה, וזה המכת אם מישהי רוצה לחפש אותו, למרות שלדעתי באתר כבר אין סיילים. זהו, אז אני ממש ממש אהבתי. מה אתן אומרות? תגידו לי אם אהבתן גם. טוב, ואם אנחנו כבר במוד של התחדשויות וקניות, בא לי להראות לכם עוד כמה דברים שהגיעו לי משני יעקובי, שמי שבמקרה לא מכירה, קשה לי להאמין שיש פה מישהי כזו, אבל זו מעצבת תכשיטים מתל אביב, והדברים שבחרתי, אימאלה, תראו. אני אתחיל מהטבעות המושלמות האלה. אמא, זו טבעת מתכווננת, ככה שאפשר להתאים אותה לגודל של האצבע, והטבעת עין, אני מאוהבת, קשות, וכן, זה לא הולך לרדת ממני, השילוב הזה, אמא לה. בנוסף, יש לי פה את הסט הגילים המושלם הזה, שמזכיר לי שאני חייבת גם לעשות עוד חורים באוזניים, חייבת שיהיה לי 3, כי זה שילוב מושלם ביחד, אז יש פה סט כזה, מהמם. אני אמדוד הכל בסטורי באינסטגרם, באנבוקסינג שהבטחתי לכן, אז מי שבא אחרי, לכו להיילייט תכשיטים ותראו שם, אותי מודדת הכל. טוב, יש לי פה עוד זוג הגילים, כן, שמתם לב שאני מכורה לזהב לאחרונה או שלא שמים לב? הגילי חישוק באמת קלאסיים, בצבע זהב גדולים, הם כל כך ישדרגו כל לוק ואני מתה עליהן, גם אני אמדוד הכל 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 באינסטגרם. אז הבאתי לפה את השרשראות, יש פה שרשרת כזו עם מטבע, היא קצת יותר קצרה, יש פה את הסוגר המושלם הזה, כן, נראית ככה, ופה יש שרשרת, זה מה שפה בתמונה על הדוגמנית, השרשרת האחרונה, מושלם, שרשרת ארוכה שאני יכולה לחבר אליה גם מטבע אם אני רוצה, ואני יכולה גם בלי מטבע, והיא כל כך כל כך יפה על הגוף ומשדרגת את הלוק ברמות, אני כבר הספקתי לענוד אותה האמת, בגלל זה כי אני גם לא הייתה פה בסקיות, הספקתי לשים את זה ביחד, אין, מושלם, מה אני אגיד לכן, אני מכורה.
כן, אני אשאיר לכם לינק לאתר שלה. ואני אשאיר לכם גם את השמות של השרשרות, כי פעם קודמת שהראיתי לכם את השרשרות והצמיד, שאלתם אותי את השמות, אז אני מבעוד מועד אכתוב ואכין את זה מראש בתיבת המידע, שתוכלו למצוא את זה בקלות באתר. ונראה לי שאנחנו נסיים פה את הוולוג, שהוא לא יצא ארוך מדי וחופר מדי, למרות שאני אישית אוהבת וולוגים ארוכים, אבל אני יודעת שלא כולנו אוהבות. אז אנחנו נסיים פה את הוולוג, ואנחנו נתחיל פשוט מחר וולוג חדש, ואני ממש ממש מקווה שנהניתן. אם אתן במקרה חדשות פה, זה הזמן להירשם לערוץ, לעזור לי ככה לפתח אותו. אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, לספר לי מה אהבתן, מה פחות אהבתן. אני יותר מאשמח לשמוע, אני אוהבת אתכן, ואני שולחת לכן מלא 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 נשיקות. ביי ביי.